חג סוכות שמח וברוכים הבאים לפודקאסט יאללה מכות הפודקאסט היחיד שמדבר ברצינות על מכות בכאילו וגם שני המנחים שלו בבידוד. כן כן שמעתם נכון גם שאולי עכשיו בבידוד וגם אני שבוע שלישי ברצף כבר ואנחנו מאוד מאוד נהנים אז שלום לך שאולי מה קורה. בידוד. <laughs> כן טוב יש לנו הרבה מאוד תוכנית היום על מה לדבר זאת אומרת כל אירועי קלאס אוף צ'מפיונס כל מה שקרה אחר כך בתוכניות השבועיות. במתכונת של PPV, זאת אומרת נדבר על מה שקרה בקלאס אוף צ'מפיונס ומיד לאחר מכן נעבור למה שקרה בתוכנית השבועית. כל ההשלמות מהתוכניות השבועיות כל מה שנגזר ולא היה בקלאס אוף צ'מפיונס. יש היה הרבה על מה לדבר. והפייבוריט שלנו דיינמייט ונקסטי עם הכנות לקראת טייק אובר 31 שקורה בין יום ראשון לשני יש הרבה מה לדבר כמו שהבנתם אתה מוכן שאולי? שמע אני בבידוד כן אז אין לחץ קח את הזמן. אשכרה. אני ספיר אברהמי, יאללה מכות! טוב, שאולי, אז בידוד כן, אבל מה, איך אתה מעביר את הזמן? תשמע, יש לי עשר שעות רסינג בשבוע. זה נכון. זה כבר מעביר לי חלק ניכר בבידוד. זו ברכה, זו ברכה בהחלט. זה כיף. זה, אני מסיים כאילו הכל בזמן, לראות את הכל, אני לא, אני לא חוזר בערב הביתה, ואומר, וואי, פאק, יש לי גם לראות עכשיו... שלוש שעות. A.W.Y, ויש לי גם את N.X.T. לא הספקתי וזה, אני כבר מורח את זה עד לסמקדאון, וגם את סמקדאון הזה אני צריך לראות, ואז אתה כבר שולח לי הודעות, יאללה, בואו נתחיל להקליט. כיף, כיף קצת. כן, אני, זה באמת כיף, באמת כיף. הדבר היחיד שעיכב אותי כאילו השבוע, חוץ מ... ולא יודע, שום דבר, זה בעצם uh, כיפור, שמנע ממני לראות את קלאפ שם פיוס, uh, הייתי אפילו רואה לייף. תשמע, בכללי לי. אתה מעוכב. <laughs> זה אתה אמרת. Uh, טוב, לפני שנתחיל, אני רק רוצה לעשות קידום עצמי קצת. twitchtv real sapi התחלתי לסטרים. אם אתם במקרה צופים ואוהבים לצפות באנשים משחקים uh, ולא לשחק בעצמכם, אז אני עושה את זה הרבה, אתם מוזמנים לעשות, להגיע, לעקוב uh, ולראות כש... אני באוויר, שאולי כבר צפה בהיילייטס, מה אמרת? שהתמסחרת. זהו. אין ברירה, אין ברירה. איבדנו אותך. עברת ל... צריך לעשות ברנדינג, שאולי, זה לא... עשית sell זה מה שעשית לנו. בגעת בכל הקהל. יהיה בוז פעם הבאה שיהיה קהל. זהו. אני אעשה לך את הבוז, מה הבעיה? תעשה. בוז. בואו נתחיל לדבר רסלינג. בואו נתחיל מהמיין איבנט. בואו נתחיל מהמיין איבנט. בואו נתחיל מהמיין איבנט. בואו נתחיל מהמיין איבנט. אנחנו דיברנו עליו גילוי נאות, אנחנו דיברנו עליו כבר, אנחנו בדרך כלל שומרים את הדברים לתוכנית אבל היינו חייבים לדבר על זה קצת. ככה זה כשאתה סייל אאוט, אין מה לעשות ככה זה אאוט. אתה עושה בדיוק את ההפך ממה שהקהל רוצה. <laughs> זה נכון, אז כן, תקשיב, זה, זה היה מעניין מאוד, כאילו מה שקרה, ג'יי אוסו, רומן ריינס, כמה סטורי טיינינג, כמה דרמה, כמה מתח. אני מת על זה G שאנחנו נחשפנו פה לצד חדש, בג'יי אוסו. לגמרי. מסתבר שיש לנו פה את אוסו אחד, ואני כבר קורא לו <laughs> <laughs> ג'יי אוסו ולא <laughs> אוסו אחד, <laughs> או אוסו שתיים, אני לא יודע מי הוא היה אז, בגלגול הקודם, אבל בואנה, הבן אדם הוא... תשמע, אני לא אגיד מייניבנט מטריאל, למרות שהוא לגמרי מפציץ במייניבנט כרגע, כן? אבל זה אבל כנראה טוב, נטו בגלל שפק המעמד, שפק זה, שפק זה. זה נטו בגלל המעמד והסיפור שהסיטואציה מקנה לנו, אבל תשמע, אני נהנה לראות אותו. לגמרי, מאה כיף, כיף לראות את הצד הזה, כיף ל... קודם כל הוא יודע להיאבק, זה אנחנו יודעים מזמן. הוא יודע לספר סיפור יפה. כיף לראות אותו בכל ה... עד לפרטים הקטנים. Uh, ואני לוקח את זה גם לכמה שבועות לפני קלאש אוף צ'מפיונס, בין אם זה לשבוע אחד לפני האחרון שהוא עשה קצת את הצחוק, כביכול, מה שלדעתו היה צחוק עם רומן ריינס, שהוא uh, לקח את האליפות. תשמע, עד הפרטים הממש קטנים, אני, אני נהנה לראות אותו, הוא יודע לשדר את ה... הוא יודע שזה עוד פעם שהוא צריך לשדר, ובכלל, כל הקרב הזה היה מטורף. תקשיב, הוא, הוא סירב להכיר בזה שריינס הוא צ'יפה שבט, ריינס כמובן שחט אותו בזירה, ואני רוצה לדבר איתך דווקא על הצד השני של המתרס. הפרטים הקטנים של כל הדמויות, כל מי שהיה מעורב בזה, אתה התחלת עם ג'יי, שבעצם המעורבות שלו בקרב ובכל הבנייה הייתה מצוינת עד לרמת פרטים הקטנים. אני חושב שבקרב הזה, זה היה מאוד מאוד ברור. כמה חשוב וכמה כולם בסיפור הזה רצו שזה יצליח ויהיה טוב. כי כל אחד שהיה מעורב עשה את זה טוב עד לפריטים הקטנים. זה מדובר ב-J שנשחט בצורה הכי טובה שאתה יכול להישחט לדעתי, כאילו זה גם משהו. ריינס, שפשוט שבר לו את הצורה, וכאילו אתה מסתכל על זה וואו, די. תקשיב, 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 תקשיב. רגע, רגע, היימן, היימן מנסה לעצור את ריינס, לא מצליח, אומר לו, אתה ה של השבט שלי, אתה ה לא, אני רוצה שהוא יגיד, לא מצליח, ג'ימי, יוצא צולע עם המגבת הלבנה, איימן hey מתחנן בפניו, תזרוק כבר את המגבת לעזאזל מה קורה איתך, זה משהו שכבר, שגם שמעו ואתה יודע, הכל עד לרמת ה... שג'ימי שג יוצא וקופץ על, על ג'יי ומונע ממנו לקבל עוד ועוד עונשים בעצם מריינס, וכל הסיפור עם, ה, עם השרשרת פרחים הזאת. והפחד שאתה רואה לאיימן בעיניים שהוא בא לריינס, כי הוא יודע שבו הוא לא יכול לשלוט כמו שהוא שלטת. כן, זה מובהר כאילו לגמרי. תקשיב, איימן חושש. לגמרי. הוא חושש מ... תראה, רומן ריינס, רומן ריינס זה ברור שהוא לא פול איימן גיא טיפוסי. א', זה רומן ריינס. זה לא ברוק לזנר וזה לא עוד אחד כמו קורטיס אקסל או רייבק, זה רומן ריינס. זה בן אדם כבר uh, ברמה אחרת. ובנוסף לכל זה הוא בעצמו גם טען, אני לא, רומן, אני לא uh, פול איימן uh, גיא. יש פה איזושהי מערכת יחסים קצת uh, מורכבת מבדרך כלל, מכל האנשים שעבדו, מכל המתאבקים שעבדו עם uh, פול איימן. פול איימן לא, לפחות ממה שאנחנו, לפחות ממה שהוא משדר. הוא לא שלם עם כל המערכת, הוא העיל פה, והוא זה שלא שלם עם כל המערכת יחסים הזאת. הוא משוק. כרגע שניהם מילים. אבל המאמץ של רומן ריינס קהיל, הוא, הוא שם אפילו את פול היימן במקום שהוא חושש לעצמו. לגמרי, וזה מדהים. הוא לא בשליטה, מדהים. פול איימן, פול איימן לראשונה לא בשליטה. ב, ו... במקרה שברוב הסיטואציות הוא כן היה בשליטה בו. וכמה <אז זה <אז> מטורף לראות את זה, כאילו זה, והיימן עושה את זה מדהים. ושוב, שוב, אני חושב שכל מי שהיה מעורב בקרב הזה, עשה את התפקיד שלו בצורה הכי טובה שאפשר כדי להביא את הסיפור הזה. לקלע היה רק כשהוא הגיע אליו, זאת אומרת, זה, זה היה רגע להגיד, מטורף. הצודק, ואני חייב להגיד, לגמרי אתה שה... צודק, ואני חייב להגיד שהחוויה, זה מרגיש כאילו רומן ריינס קהיל, זה כמו סוג של חוויה מתקנת, א' כל על כל, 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 כל מה שרומן ריינס היה עד היום, ב' זה מרגיש לי, מה שהגיע, זה מה שהגיע למעריצים, על ה... בוא נקרא לזה לסבול את רומן ריינס וג'ון סין עד היום, כפייסים. <laughs> כן. <laughs> זה <laughs> דבר... ביצע את זה כאילו... תשמע, ברמות קשות. תקשיב, באמת, הוא היל מצוין, פשוט היל מצוין. אתה יודע, עזוב את היל, אתה יודע על מה אנשים ברדיט התחרפנו, רדיט טוויטר, שהוא התאבק בלי חולצה. אתה יודע מה קרה לאנשים באינטרנט על זה? כן, אני זוכר ש... גברים סטרייטים היו בשוק. רק על זה שהוא הכריז שהוא הולך להאבק בלי חולצה, הוא עף על זה אצלך. היה לו איזה ויכוח עם אריץ, לא זוכר מה זה היה בדיוק, לא זוכר את הסיפור, אמרו לו, למה אתה לא משנה את הגיר לכבוד הילטרן. אומר לו, לא יודע מה אתה רוצה ממני, איזה שינוי גיר, אני לא משנה כלום. מה שכן, אני אוריד חולצה בקרב הקרוב, על האליפות. וואלה, כן, אשכרה. כן. תקשיב, זה סטרייטים, הטרוסקסואלים, כמעט, אתה יודע, חיכו לזה יותר ממה ש... לא יודע, אין לי שום הקבלה, שלא תישמע נורא, אבל כן, כאילו, זה ככה. תשמע, גם אתה התחרפנת ברגע של בישול חייט קיצלי בחולצה. זה נכון, זה קצת הפוך, כן. זה מובן לגמרי. כן, לא, אני מבין. תקשיב, מטורף, אני חושב שעשו את זה טוב, וזה ממשיך. בוא נדבר על זה שזה ממשיך. בפסמקדאון גילינו בעצם שזה ממשיך, וגם להן... אני אגיד לך למה זה ממשיך. אני אסביר לך בדיוק למה זה ממשיך. כי ריינס רצת שזה יכיר בזה שהוא ראש השב. עזוב את זה, עזוב את זה, על זה מתלבשים כביכול. מה הסיבה האמיתית? מה הסיבה האמיתית? לא הגענו עדיין ל... לשיא, לרגע השיא של כל הפיוד הזה. כל הפיוד הזה מבוסס על כביכול, זה האילטרן הרשמי כביכול של רומן ריינס. מה, <laughs> מה נעשה פה במקרה, ב, בכל הסיטואציה הזאת, בכל הפיוד הזה? לוקחים את רומן ריינס, ומבן דוד האהוב, ממשפחת הסמואן, הכל טוב ויפה, הבן אדם דופק, אפשר להגיד, סכין בגב לבן דודו. לבין, לבין משפחתו גם, כן? זה לא תגיד עוד סתם, זה מכר שעבד כן. איתו, בדיוק, דמי כן, דמו. כן, כן. שוחט אותו כדי לקדם אינטרסים אישיים. ועד עכשיו הייתה בנייה של כביכול, אוסו עדיין לא הכיר בזה, והוא גם די התכחש לזה באיזושהי צורה, עד כמובן, עד קלאס אוף צ'מפיונס, שפה כבר כל המסכות ירדו והכל ברור. ועכשיו כביכול יורדים, אה, עוברים למערכה השנייה, שפה כבר אנחנו יודעים בדיוק, כל אחד מהם יודע לאן הוא נכנס, ג'יי אוסו יודע לאן הוא נכנס, אה, רומן ריינס יודע לאן הוא נכנס, והולכים לסכם את זה. הוא מצד אחד אומר, אתה... בן משפחה שלא שם על המשפחה שלו באמת, ואתה לא מסתכל עליי באמת כבן משפחה, וכמה שאתה מדבר יפה, והוא מדבר יפה, וראינו את זה גם בסמקדון האחרון, כמה שהוא עדיין ממשיך להגיד, אני אוהב אותך, ובבקשה תפסיק לעשות את זה, וכל מה שאני עושה זה בשבילך, אני שם אותך במיין איבנט שתרגיש איך זה, כי אני יכול ואני רוצה לבוא לקראתך, אבל בוא, אל תשכח את המקום שלך, וכמובן עם חיבוק חד צדדי בסוף. <מכון> ומצד שני יש לנו את ג'ירוסו שאומר... זה גם, זה ממשיך את הקו של הטאצ'ים היום. כן, בדיוק. ה... בסופו של דבר, סיפורים גדולים נבנים ברגעים ב... קטנים, ו... בקטנה. בדיוק. <אח> כל הנקודות הקטנות האלה, זה מה שבונה לך תמונה כללית גדולה ומוצלחת בסוף. תפשל בהם, תפשל בסיפור, אין מה לעשות. <אח> אז זה באמת יוצר מצב עם כל מיני נקודות קטנות שנבנות לנו במהלך הפיוד. בן אדם אחד שכביכול מתכחש למעמדו, ה... בוא נגיד, הרשע בסיפור. ואומר, אני בסופו של דבר באמת הבן אדם הטוב פה, אני בסך הכל רוצה לעזור למשפחה שלי, אני רוצה לעזור לבן דוד יקר שלי, שאני מאוד אוהב אותו, ויש לי את האופציה להכניס אותו איתי למיין איבנט, אבל היי, בוא לא נשכח רק מה המעמד שלך, כי בסופו של דבר אני בראש שרשרת המזון, בין אם זה בחברה הזאת, בין אם זה במשפחה הזאת, האליפות הזאת נשארת עליי. בין אם אני מכניס אותך איתי למיין איבנט, בין אם לא, אל תשכח את המקום שלך, אתה תה, תה, יכול להיות נאמבר 2 אצלי, לא מעבר. וג'יי אוסו אומר, לא, אני אוכיח לך שאני יכול להיות יותר מנאמבר 2, אני יכול להיות לפחות שווה ערך אליך ולתת לך פייט, והוא באמת נתן פייט. והמסכה של ג'יי אוסו ירדה, וכמובן המסכה של... רומן ריינס ירדה ועכשיו זה כביכול התנגשות הטיטנים הגדולה הקרב המכריע. עכשיו אני פה אני, אני מאמין לשאול... שכבר בהלן אסל זה יסתיים. אז, אז אני רוצה לשאול אותך, בקרב אחד על אחד בזירה בלי סטיפולציות זה היה כמעט מזעזע. זאת אומרת, הוא פשוט שבר לו את הצורה רואה ריינס נכון, الجי. נכון. אם הקרב הזה יהיה בהלן אסל, זאת אומרת לא ה-PPV, הסטיפולציה. גם וגם. זה, זה הולך, זה יכול להיות אחד הקרבות הכי ברוטליים. ומזעזעים שראינו הרבה ככל זמן. ככל הנראה, ככל הנראה שזה הכיוון. ושמע, אני רק מהמחשבה על זה, אני מתפוצץ מאיפה שהיינו עם ריינס לפני חצי שנה, איפה שאנחנו עומדים היום. מדובר בהיל עם הפוטנציאל להיות ההיל הכי מפחיד בחברה, by far, זאת אומרת by very far, הבן אדם מפחיד, הוא פשוט מפחיד, הוא מפחיד מצוין, את כל העולם. מצוין, ותודה לאל ששחררו את זה. מדהים, תקשיב, זה כאילו, זה, זה, אני, אני כאילו בשוק, במה שקורה פה, כאילו, איך יכול להיות שהדבר הזה, החזיקו אותו מאיתנו כל כך הרבה זמן? כאילו, איך יכול להיות שאף אחד לא אמר, זה צריך לקרות עכשיו? ואני שמח שזה כן קורה. אז כן, אנחנו צריכים פשוט להגיד תודה שזה קורה, ולהגיד uh, ביי ביי יפה לביג דוג, ולברך uh, בקריאות uh, הידד, ששמעו <laughs> אותנו עד מאדים, את הטרייבל שיף החדש. וואו, אני חושב שסיכמת את זה מדהים, ואפשר להמשיך לנושא הבא. אתה מסכים? למה? בוא נדבר על זה עוד קצת, יש זמן, בידוד, עניינים. בוא נקדיש איזה חצי שעה לכל נושא ככה. אתה יודע... נוציא ממנו את כל הג'וס. אתה יודע שפחות מאזינים לפודקאסטים בסגר, כאילו, ובבידוד, מאשר... עכשיו, פודקאסטים זה דבר ארוך, הרי, אבל רוב המאזינים, אני מניח שגם המאזינים שלנו, מאזינים לנו, אתה יודע, עושים כלים, בדרך לאנשהו, לא יודע, נושאים, מטלות, כל מיני דברים. זה בדרך כלל מתי שמאזינים בפודקאסטים, וברגע שאין את זה, אז לא מאזינים הרבה, אז אנחנו צריכים להיות עניינים. כן. אתה רוצה להגיד שאני מתישהו לא ענייני? אתה תמיד ענייני, שאול. יש מישהו בקהל שיכול להגיד שאני לא ענייני? אם כן, תשלחו לנו בפייסבוק, ביאללה מכות. השם השני שלי זה ענייני. אתה בטוח? אני לא... חשבתי שהשם השני שלך זה יעקב. אתה הבטחת ב... לשלוט, אתה לא תדבר על זה. דרום <laughs> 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 מקנטייר <laughs> ניצח, בניגוד להערכתו, להערכתנו ולהערכות של הרבה מאוד אנשים, את אורטון. בקרב אמבולנס, אנחנו חשבנו שפה ייגמר בעצם הריין של מקנטייר, אני לא רציתי שזה יהיה. שמע, הוא ניצח עם עזרה קטנה, כן? <laughs> אנחנו נגיע לזה. אגב, הקרב הזה לא היה מיין איבנט, שזה... אנחנו חשבנו שהוא כן יהיה מיין איבנט, אני גם חושב שמבחינת הה... האנשים שבאו, וזה... אולי זה כן היה צריך להיות, אולי. כי זה כאילו... אני חושב ששני הקרבות היו מאוד מקבילים, גם זה וגם המיין איבנט שהיה בסוף. להגיד לך שהתבאסתי שזה לא היה מיין איבנט? חד משמעית לא. לא משמעותי, כן, לדעתי. עכשיו, שוב, הרבה מאוד הפתעות והרבה מאוד עזרה. יותר מזה, רגע, שנייה, אני חייב לעצור אותך, אני אחזור רגע אחורה. יותר מזה, אני כן חושב שזה היה צריך להיות הסידור, כי לדעתי זה באמת הפוש שמגיע לג'יי אוסו. על כל העבודה הזאת, למרות שחלק מה? מהעבודה התרחשה בקלאס אוף צ'מפיונס, אבל הגיע לבן אדם להיות מיין מייניבנט בפייפריוויו. אתה יודע מה קיבלתי, לקחתי את זה וקיבלתי. דרום מקינטייר, שוב, ניצח בעזרת ביג שואו, כריסטיאן, שון מייקלס, ריק פלאר, מי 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 ביג שואו ו? ביג שואו, כריסטיאן, נוצרי, נוצרי, אה, נוצרי, נוצרי. כן, כן, נוצרי, <not> <laughs> מכיר, נתקלתי. שון מייקלס, ריק פלאר היה נהג האמבולנס. היה טקטים של קאצה. נכון. קאצה. עזרו לו לא מעט. לפני שנדבר על הקו, אדג' לא הגיע, אני חושב שזה... מי? קאצה. אה. קאצה עדיין פצוע, מה זאת אומרת? ולמאזינים השפויים אני אגיד אדג' לא הגיע. וזה מעניין. כי אני חושב שזה... דווקא אני חושב שאם הוא היה מגיע זה היה יותר מעניין. כמובן, אבל אני חושב שאם הוא לא יכל להגיע בשביל ספיר אחד... הוא, הוא הרבה יותר רחוק הוא, ממה הוא שאנחנו פצוע, חשבנו. הוא פצוע, כן, כן, הוא פצוע יותר ממה שדמיינו. כן, אני חושב שלפחות את סמרסלם הבא אנחנו לא נראה אותו בקצב הזה, וזה עצוב, וחבל. והוא הולך להיות כבר בין 49, אני חושב, או משהו כזה, משהו מטורף. גם כן חזרה. שמע, קריס ג'ריקו מוכיח שזה עדיין אפשרי להתאבק בגיל 50 ולעשות אחלה הצגה. ג'ריקו זה סיפור אחר, והוא פשוט גאון. תראה, זה אני, אני מקווה באמת שנראה את אג', אנחנו לא נרחיב על זה עכשיו יותר מדי. לא להרחיב את זה עכשיו יותר מדי, אבל אני חושב שזה... אבל לגמרי יש לנו את האופציה. כן, אני חושב שזה אנקדוטה שצריך לציין. כי שוב, אם הוא לא הופיע פה בשביל משהו קטן, אפילו אולי נהג אמבולנס, כאילו, זה אומר משהו, אבל כן. טוב, אז מה חשבת על הקרב? בוא נדבר על הקרב. וואי, היה קרב מצוין. אני מסכים. היה באמת קרב שעלה על הציפיות. אני חושב שמבחינת... במיוחד מבחינת ההופעות אורח שהיו, אבל בפרט, כל הספוטים שהיו לנו, בין אם זה הקליימור שהוריד דלת של אמבולנס. וואו, תקשיב, זה, זה לג'יט הוריד דלת של אמבולנס. כאילו. זה לא לג'יט הוריד, <laughs> זה דלת חבולה, אבל כן לא נראה. נכנס לפרטים הקטנים. כנראה, כן, כן אבל זה, זה כן. לא מרשים. אפשר היה לראות שאורטון מאוד נזהר כשהוא פתח אותה. אבל כן, זה היה ממש כאילו, וואו, זה היה זה היה מטורף לראות את זה, בין אם זה הספוט של ההתחה של מקינטייר על, על הדשבורד, על ה, על אומייגאד, כן, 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 זה כן, היה מצוין. כן, זה היה מטורף לראות כן. את כל הגב שלו מדמם, זה היה, וואו. מחזיר אותי ל-ACW, מחזיר uh, אותי לקרב של קני uh, אומגה um, uh, ושל ג'ון מוקסלי. או לסטריט פייט, או לסטריט פייט האחרון שהיה. או לסטריט פייט גם, לגמרי. שהיה אחד מהטובים בהיסטוריה, אם לא הכי טוב. Uh, ו ומה עוד אני רוצה, תקשיב, הסופרקיק של שון מייקלס, זה, זה כאילו מזכיר לי למה הסוויצ'ן מיוזיק זה סוויצ'ן מיוזיק וכל הסופרקיקס האחרים זה סופרקיקס אחרים. כאילו יש לו מין, יש לו טאץ' שהופך את זה לה, להרבה יותר טוב מכל השאר. אני חייב להגיד שגם עכשיו, אחרי כל השנים, שלו זה עדיין הכי טוב, ביפר, לדעתי. אתה יכול לא להסכים. תראה, כן, כן... סוויצ'ן מיוזיק בסופו של דבר, השם נובע מהצליל. שהוא כל כך כיף לשמוע אותו. נכון. כשמתרחשת <laughs> הביתה לעבר פניו של היריב. יש את ה... לא, רגע. לא. אתה מבין? בגלל זה זה מיוזיק. מה זה... אתה עושה? אני עושה, מנסה... <laughs> <אני> עושה... <laughs> מוחק... מוכר... או, הנה, ככה הצלחתי עכשיו, הנה. היה כזה... אתה <laughs> מבין? <משהו, laughs> צריך, צריך, צריך ברגל לתת, רגע, יש את ה... או, הנה. אתה יודע, אני עוד לא לגמרי יודע איך אני מרגיש כלפי כל ההתערבויות האלה. אני חושב שזה קצת הוזיל זיל ממקנטייר. זה היה נטו לסגור, אני אגיד לך, זה היה נטו, בוא, אני אסביר לך למה. זה היה נטו, אני רואה בזה שתי סיבות. אחת, למשוך את הפיוד הזה עוד טיפה לאלי נסל, בית, לסגור את הפינה הזאת בין ארבעתם לבין רנדי אוטון, למרות שגם זה כבר לא כל כך רלוונטי עד בו. זה ממשיך הרי. אז, אז אני לא מבין, זה קצת, קצת הוזיל, הרי הוא ניצח אותו עם אה, סוג של רולאפ, סוג של רולאפ, כן, ב, אה, בקרב האחרון שלהם. עכשיו הוא ניצח אותו בעזרתם של אה, כמה אנשים אה, טובים ו, וותיקים. זה רק כאילו מחזק את הטענות שהיו לנו עוד אה, אחרי הרולאפ שהיה, שהם מאוד מגבילים לעצמם אה, אחד לשני, ב, כביכול בהיררכיה. היית שואל, מי, בוא, בוא נגיד את זה כמו ילדים קטנים, מי יותר חזק? <laughs> אז uh, באמת אי אפשר להגיד, שני טיטנים, שני פאוור האוסס, שאומרים את זה אחד על השני, כן. שאומרים את זה גם על שניהם uh, כל הזמן, ובאמת מקבילים אחד לשני, ביכול, לא ביכולות, אלא ב... Uh, בסיכוי לנצח את הקרב הזה. עכשיו, אז ניתן... אז כנראה שבאמת הם רוצים להעביר לנו מסר שאולי אורטון כן טיפה מעבר, ומקנטר בשביל לנצח אותו באמת יכול לעשות את זה רק בעזרת או רולאפ, או התערבות, או בסופו של דבר לא בקרב נקי. אוקיי, okay, עכשיו ראינו, הבנו כבר שהפיוט הזה ממשיך ברו, האיבנט הבא, ה-PPV הבא, זה הלן הלנסה. עכשיו... טבעית, ברגע שהתערבו אנשים בקרב, הסטיפולציה הבאה שהחודש לפני אלי נסל תהיה, שאולי? אלי נסל. יפה מאוד. עכשיו... דווקא חתרת יותר לכיוון למבר ג'ק מאץ', לא הבנתי מה אתה רוצה. אבל החודש, זה לא שאנחנו לפני אלי ללמבר ג'ק מאץ', אנחנו לפני חודש, חודש לפני אלי נסל. עכשיו תראה, זה מה שהולך לקרות, אתה חושב? זה הסטיפולציה שלי? כן, בוודאי, איזו שאלה. כאילו, אתה יודע, בראש שלי עכשיו, יש שלוש קרבות שצריכים להיות אלי נסל מאץ', שזה סאשה וביילי, ריינס וג'יי, ואורטון ומקנטייר, זה משהו שהם יעשו, אתה חושב? חד משמעית, וואו, בלי שאלה אפילו. שלוש קרבות אלי נסל זה לא אוברקיל? ממש לא, תמיד יש שלוש קרבות אלי נסל, אם לא יותר. לא, לא, בסדר? שלוש בערך, יש שלוש. אני לוקח, אני בעד, כן? אבל... תקשיב, אה... זה, זה בעצם מה שהיה בקרב, אני שוב, מאוד נהניתי מהקרב, אני חושב שזה היה קרב אמבולנס. אולי הכי טוב שהיה, אפשר להגיד שזה הקרב אמבולנס הכי טוב שהיה בהיסטוריה, של קרבות האמבולנס? Mm, לא, לא יכול להגיד שראיתי באמת את כולם, אבל uh, מהאחרונים שאני זוכר, כן, לגמרי. חד משמעית, כאילו, והסיומת הייתה מאוד מותחת, שזה משהו שהם הצליחו לעשות, והכל באמת היה טוב. ברו היה טיפה פחות מעניין. אורטון בגדול היה איש ניקיון יום שלם, ואז בסוף הלך לקריסטיאן וכל החברים, בקיצור, שהופיעו ערב לפני, מסתבר שהם מימרו שם בבקסטייץ', לא יודע מה, למה הימרו? כאילו, מכל הדברים שהם יכלו לעשות הם הימרו. מה, מה הסיפור? אז זה לא אמור להיות פיג'י? כי כאילו, מה... זה כביכול ה... האטרקציות שמציעים להם בחדר VIP, בחדר אגדות. אה, הבנתי, הבנתי. <laughs> טוב שהיה שם ויסק, וויסקי וסיגרים גם. Um, אז כן. לא, זה כבר בחדר של וינס. <laughs> נכון, ואלקוג'ל. ואלקוג'ל, <laughs> הרבה אלקוג'ל. <laughs> אז אורטון שם על עצמו משקפי ריתוך, לא משקפי ראיית לילה, משקפי ריתוך, ויצא <laughs> להרוג את שואו, קריסטיאן ומייקלס, uh, ופלייר, עם סאונד מאוד מאוד מביך של כיסאות וזה, וכו' וכו'. איך זה מקדם את העלילה? כאילו, זה, הוא פשוט נקם בהם שוב, הם ינקמו בו עוד פעם אחרי זה? כאילו, מה... אני לא מאמין שהם ינקמו בו עוד פעם. אני חושב שזה זה הרגע שסגר את הסאגה הזאת ביניהם. כביכול, כמו פיוט קטן כזה, בין האגדות לבין הלג'נד קילר, אבל שהלג'נד קילר יוצא עם, ה... עם ידו על העליונה בכל כן. הסכסוך הזה. אני מאמין שפה נגמר הסיפור ביניהם. זה היה כאילו... נקמה, שוב, לדעתי זה היה נטו בשביל למרוח את הפיוד הזה עד לאלינסל, לא, לא רואה פה עוד סיבה. עכשיו, אני אגיד לך עוד משהו שאני חושב עליו. אני חושב גם שהסיבה שרצו למשוך את זה עד לאלינסל, לא ספציפית כי זה הפייפר ויו הקרוב, אלא משום שהם רצו שיהיה מצב, אני מחזיר אותנו לזה שרוצים להוציא את רנדי אורטון ואת מקינטייר שווי ערך, אז מקינטייר, מצד אחד ינצח את, סליחה, רנדי אורטון, כנראה, אני מאמין, ייקח את האליפות באלינסל, אבל אז זה יוצא מצב שאומנם הוא לקח את, את האליפות למקינטייר, אבל זה היה רק אחרי שני ניסיונות כושלים. נכון. כלומר, מצד אחד יש לנו את מקינטייר שניצח פעמיים ברצף את, את אורטון, אבל בפעם השלישית כבר אורטון יצא עם האליפות. ו וזהו, ו ואתה חושב שזה מה שיקרה? עכשיו אורטון ייקח את האליפות אחרי שכבר פעמיים... זה סיפור לו... דומה, זה סיפור דומה לא קצת נכון. למה שקרה לנו, זה קצת מזכיר את ברי ווייט ואת uh, את בון סטרומן, בונסטרומן. סטרומן נאבק פעמיים בברי ווייט, עד שבפעם השלישית זה כבר היה נגד הפינד, והפינד כבר לקח לו את האליפות בפעם השלישית. נכון. האמת שכן, זה מאוד מזכיר, רק שפה לא היה סיום מאוד מוזר לקרב, כמו שהיה לNSSL שלהם שנה שעברה. <laughs> <זה> <laughs> כן. היה בכלל. זה אחד הדברים הכי הזויים שהיו פה, וזהו, אתה רוצה להמשיך לנושא הבא? בוא נמשיך, אבל לאט, הכל רגוע, שוב, אנחנו בבידוד. קרב סולם. קרב סולמות, היה פה, היו מעורבים פה יותר מסולם אחד. סולמות, נכון. קרב סולם זה טוב. כאילו, הספיצ'ס, זה מה שאני. הקרב היה מדהים. ספוטים מטורפים. נכנס לספרי ההיסטוריה. ספוטים מטורפים. מבחינת קרב פתיחה, בין הטובים שראיתי. בין הטובים שראיתי, תקשיב, זה פשוט היה מצוין. אני היה אוהב ש... הגדלת ראש, אני אוהב הגדלת ראש. רגע, ו... חכה, אל ו... תגיע לסיום של סמי אוקיי, אוקיי, זיין אוקיי, עדיין. אוקיי, בוא נדבר אוקיי. על כל הדרך. כאילו, מבחינת אוקיי. מה שאפשר לעשות בסטיפולציה הזאת, הם עשו כל דבר שאפשר בספר. זאת אומרת, עד מה שסמי זיין עשה, שזה כאילו כבר לכתוב דף חדש. זהו, זה בדיוק. זה... לא, לא נעשה פה מה שאפשר לעשות לפי הספר, הם הרחיבו קצת. תשמע, A.J. סטיילס זורק פאקינג סולם. <laughs> על סמי זיין. זה עוד לא ראיתי, זה עוד אשכרה. לא יצא לי לראות. אה, לא עזוב שהם משתמשים, היה... בש... אני לא חושב ש... עזוב <חושב> שהם משתמשים. זה לא, לא, זה לדעתי היה סטיילס. אה, לא משנה, אוקיי. זה היה סטיילס, ו... ואני... עכשיו אתה לוקח, אתה משתמש בזה כמשטח כדי להפיל ה... את היריב שלך לסולם, אתה משתמש בסולם כדי לקפוץ ממנו, או סתם אתה, אתה... משתמש זה... בזה בתור... כלי נשק, איך, איך להסביר את זה, איך להסביר, אתה, אתה רץ עם זה לעבר היריב שלך, יש כל מיני, כן. לזרוק את זה, ממש פשוט להשליך את זה לעבר, לעבר בן אדם, זה עוד לא יצא לי לראות. אני <laughs> חושב שב-AEW הם עושים את זה, אני לא יודע אם הם עשו את זה עם סולם. ועוד במרחק, ועוד במרחק הזה, כאילו, <laughs> פאקינג, <laughs> הוא זרק את הסולם <laughs> מה, מחוץ <laughs> לזירה על סמי זיין שעמד כבר בטופ הסולם. תקשיב, זה היה מדהים. תחשוב לראות את זה בלייב, תחשוב להיות בהיכל ובאולם ולראות את זה בשגור חי. לראות סולם עף מול הבקצות. וזה כאילו מרחק יחסית רציני. אם הוא היה מפספס והיה פוגע באיזה מייקל קול או משהו. אז זה היה עוד יותר ענק. כן. התגובה גם של סמי זיין בטח הייתה, הוא היה כאילו נקרע לו מול הפנים ולוקח את האליפות, זה היה יכול להיות גדול. וואי, זה יכול להיות אדיר אם זה היה קורה. אבל קרה משהו יותר אדיר. וסמי זיין הוציא זיקים, אמרתי, טוב, נו, יזוק אותם לאיזה זירה או משהו. לא. אני חושב שזה השימוש הכי טוב באזיקים שראיתי אי פעם. כן, לגמרי, וואו. מבחינת אסטרטגיה. וראיתי שימוש באזיקים כבר, ראינו שימושים כל מיני סוגים. אל תספר לנו איזה סרטים אתה רואה בלילה, שאולי. זה לא... לא, למה? אני מדבר על הקראפטי tlc עם פאנק, עם מיז ועם אלברטו דל ריו. הכל בסדר. כן. תראה, הוא אזק לג'ף הרדי, את ההרחבה בתנוך, לסולן. אם היו חסרים, חסרות סיבות למה לא לעשות הרחבה כזאת, אז הנה, בבקשה, חברים. אם יש משפט שאי פעם לא חשבתי שאני אגיד, זה הוא אזק את התנוך שלו. זה משהו שלא חשבתי שאני אגיד אף פעם. אני מחכה, אני מחכה שיהיו לי ילדים ויבוא אליי ילד בגיל הטיפש עשרה, בתקופת האימו. אבא, אבא, אני רוצה לעשות הרחבה בעגיל. לא בשום פנים ואופן, בן. למה לא, אבא? ואם אתה תהיה מחר בעוד... לא מחר, בעוד כמה שנים אתה תהיה בקרב סולמות. אה? והיריב שלך בדיוק יוצא לך אזיקים, מה תעשה? לאן אתה חותר? אני חותר, שאתה לא צריך להיות אזוק לסולם עם התנוך שלך. תקשיב, וג'י פרדי גם באיזשהו שלב טיפס על זה, שהיה שהעלת קליימקס בסוף, הוא טיפס על הסולם. עם בסולם, על האוזן שלו. שמע, ועל זה נאמר, איזה <laughs> תנוך, אחי. <laughs> זה היה כמעט, כמעט, זה כאילו היה כמעט, אם הוא לא מנצח ככה, אתה קולט את, את השוק ואת ה-highlight ההיילייט ריל, הזוי. ואז הס, כל הסיפור עם ג'ף ארדי, ארדי עם ג'ף ארדי. עם איי ג'י סטיילס ו... עם איי ג'י סטיילס כל הסיפור עם האזיקים היה לא פחות מרתק. בדיוק, בדיוק לשם אני הולך. תקשיב, איזה שימוש מדהים. זאת אומרת... דבר ראשון, איך הוא עשה את זה? אני לא ראיתי שהוא עשה את זה. איזה טכניקה, זה היה כבר טכניקה, זה לא היה להגדיל ראש. כאילו, כשפתאום זה היה מעבר לזה, לאן חולות. כשראיתי שהוא הזוק, אלא הייתי בשוק, אתה קלטת את הרגע שזה קרה? אני לא קלטתי את הרגע הזה שהוא אזק אותו ל-J סטיילס, אני לא קלטתי את הרגע שהוא לקח ושם את המפתח בפה. אני לא קלטתי באיזה זריזות הוא הצליח פשוט לנתק את עצמו מהזיקים ולעזוק עוד פעם את סטיילס הפעם לסולם. תשמע, יש לסמי זיין הרבה תארים כביכול שהוא קורא לעצמו. היום גם ה undisputed intercontinental champion, הוא קורא לעצמו גם the great liberator. תשמע, הוא אמן האזיקים, אין מה להגיד. לגמרי. וזה כאילו מה שהוא עשה בקרב הזה עם האזיקים, זה לא היה קרב, וואו, תקשיב, הוא המציא עכשיו סטיפולציה חדשה. הוא לא צריך קרב סולמות, הוא צריך להיות בפאקינג קרב אזיקים. זה היה מדהים, אין לי מילים, באמת. כל מה שאמרת עכשיו זה כל כך נכון. איך הוא עשה, זה כאילו הכל שם היה, זה כאילו הם עבדו על זה, כאילו הם עשו חזרות, שעות על גבי שעות, ואני יודע שזה לא קרה. תקשיב, הוא, קרה. הוא, הוא, הוא לא השתמש כאילו, זה, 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 זה כאילו דורש שימון, זה דורש תרגול, זה דורש ראש, חשיבה. ממש. זה, זה, זה כבר, זה. הוא שיחק, שיחק שחמט עם אזיקים. זה לא משהו <laughs> בנאלי כזה פשוט, שאתה אומר, אה, הנה, זה כלי נשק, בוא נזרוק אותו, נרביץ איתו ליריב. איזה לא, כיף, איזה כיף אני אעזוק כן? בן אדם אחד עם הרחבה שלו בתנוך לסולם, את השני אני אעזוק לעצמי, ואז אני אתן לו לטפס איתי לסולם, ואז אני אשתחרר מהר מהאזיקים, ואז אני אחבר אותו עם האזיקים לסולם, ואז אני אטפס ואקח את האליפות. וזה... מה? מה? זה מדהים. זה גם כיף שאנחנו הולכים לדבר על דבר, זה בדרך כלל לא כל כך מתוחכם, במיוחד לא בתוך הזירה. והיו לנו פה שלושה קרבות, שברמת הקרב היו פשוט מצוינים, והקרב הזה, אני חושב שהיה קרב... יש פה מוסר השכל, בדיוק. יש פה מוסר השכל גם בקרב הזה. קח דבר פשוט, תהפוך אותו למסובך, אבל תצליח בלהפוך אותו למסובך, ואתה המצאת פה משהו חדש. זה מדהים. לגמרי ואני מסכים 100% זה באמת היה ממש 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 טוב ואם במקרה אתם מאזינים לנו אה, בגלל aw ויש כאלו שעושים את זה ולא ראיתם את קלאסוף צ'מפיינס אנחנו נורא ממליצים לפחות הקרב הזה זה הקרב הראשון הוא שווה את הזמן שלכם אני מבטיח לכם שהוא שווה את הזמן שלכם אה, גם בלי הבנייה ומה היה בפיוט זה, זה אפילו לא רלוונטי זה אפילו לא רלוונטי כי זה באמת היה קרב סולמות אולי מהטובים שראיתי אולי הכי טוב שראיתי ולכל אלה שמאזינים ובדרך כלל לא מקשיבים למה שספיר אומר, אז הנה אני אומר לכם, לכו תראו את הקרב הזה. אתה מניאק. סשה בנקס חוזרת, תקפה את ביילי במהלך הקרב שלה עם אסקה. לא מעניין כל כך, לא מעניין כל כך, וזה מבאס. זה מבאס. היא בסמנים קדימה אותה גם ללילינדסל, והכל מרגיש מואץ, שולי, לא רלוונטי, לא מעניין, ואנחנו חיכינו לזה כל כך הרבה זמן, לדעתך. שזה הולך להיות הפספוס של השנה לדעתי. היה לזה כל כך הרבה פוטנציאל, וכל כך מרחו את זה, והיה פה כל כך הרבה אופציות לעשות את זה בצורה יותר טובה. אני לא מבין מה, מה לחוץ כל כך מה כל כך היה לחוץ לעשות את זה דווקא עכשיו, את הביטרל הזאת כביכול, את הבגידה הזאת של ביילי בסאשה בנקס. למה כל כך מהר, תוך פייפרוויואר אחד, פייפרוויואר אחד, להחזיר בחזרה את סאשה בנקס. וכבר להכריז על הקרב ביניהם. זה היה משהו שאמור לקרות רק ברסלמניה. למה, למה זה כבר קורה? למה עכשיו? יודע, וגם אם עכשיו, מי... וגם אם עכשיו, גם אם לה... עכשיו. למה, למה בצורה הזאת? אני חושב שזה כאילו מובן מאליו, ואתה תסכים איתי. סאשה בנקס הייתה צריכה לקחת פה הפסקה עכשיו. הייתה צריכה להיות פה, כל הפיוד הזה, היה צריך להיות פה חלק של חזרה מפתיעה. לגמרי. Uh, הם גם עשו את זה משום מקום ישר בבום, הפילו את הבגידה הזאת. הם גם, תוך שתי דקות החזירו כבר את סשה בנקס, תוך שלוש דקות הם כבר הכריזו על הקרב ביניהם. למה? לאן אתם ממהרים? חבר'ה, אני בבידוד. <laughs> תהנו מהרגע, <laughs> חכו. זה הנרטיב של הפרק. הקהל <laughs> לא בורח, כי הוא לא נמצא. זה נכון. פשוט, פשוט, קחו זמן. אתם הרי, אתם כבר הבנתם שאם אנחנו, אתם תשקיעו בזה יותר זמן, זה כבר זה יגיע יותר רחוק. ויהיה לזה יותר פוטנציאל. אז איך הוא ילין עם זה עד הסוף? כאילו, זה מרגיש כאילו הם כבר בעצמם לא יכלו להתאפק עם זה, והם אמרו טוב, יאללה, חלאס, אני לא יכול יותר, בוא... ביי ליאת היום דופקת כיסא בצוואר של סאשה בנקס. אתה יודע איך זה מרגיש? אני חושב שאתם מתאר את זה ככה. ומחר את כבר חוזרת ולוקחת לה את זה בדיוק כמו עונה שמונה של משחקי כס. הם בנו את לגמרי, זה. בנו לגמרי, את זה, לגמרי, זה. לגמרי. ואז לא היה להם כוח כבר להתעסק עם מה שהם בנו, כל כך יפ אגב, סשה בנקס משחקת בסדרה גדולה אחרת, מנדלוריאן, היא הייתה חלק גדול בטריילר, כנראה תפקיד מאוד משמעותי, עונה 2, מגניב. שאוטרות לזה, זה תמיד כיף לראות מתאפקים, יוצאים מגדר הזירה. או מחבלי הזירה, אם כבר. אתה יכול לעשות כאילו זה מצחיק אותך, כי אחרת אנחנו עובדים את המאזינים שמסכימים איתך. זה אינטרס שלך שהם יישארו. בוודאי שהם יישארו, מי יפסיק לשמוע אותי? אני כל הזמן, גרזה ואנדרדה. כן. אני כל הזמן עושה להם את זה. גרזה ואנדרדה. אנדרדה? אנדרדה וגרזה. אנדרדה. אנדרדה וגרזה. מפסידים לסטריט street אנדרי. על אליפות הזוגות של רו, בפעם האלף כבר. כאילו, אין זוג בעולם שהפסיד יותר פעמים לזוג אחר. Uh, סתם, בטח שיש, אבל כן. Uh, uh. גרזה, uh. כביכול uh. נפצע, אנדרד יוצא לדרך uh, של מתאבק יחיד, הודיע על זה בפרומו, ברו, ובאותו עיתוי גם הפסיד לכפלי. מה הסיכויים שלו להצליח uh, כיחיד, שאולי? מה, איך אתה מעריך את הסיכויים שלו? איפה הוא הולך להשתלב? אם בכלל? לאן הולכים מפה? אנדרד חזר לנקודת ההתחלה שלו ב-NXT, עוד לפני שהוא uh, קיבל את הציבות שלו לזלינה וגב, ושהוא נהיה רלוונטי. הוא חוזר להיות לא רלוונטי, הוא חוזר להיות כלום ושום דבר, הוא חוזר להיות אף אחד, כנראה רוב הסיכויים. זה חבל. הקריירה שלו קבורה, אם זה באמת המצב, מאוד מקווה שלפחות יחזירו לו את זה לינה וגה. כי, כן, אתה צודק, זה באמת חבל. התכנונים לגביו, לפני כל הסיפור עם... כל הסיפור עם ההרחקה שהוא קיבל, הייתה לקדם אותו לשמיים, כאילו, הוא היה צריך להיות מיין איבנטר, בחודשים הקרובים כבר. ואני לא רואה את זה קורה. אני לא רואה את זה קורה, הוא לא מספיק טוב במיקרופון, הוא לא מספיק מעניין בזירה כבר, זה מאוד אותו דבר כל הזמן. כאילו, אני לא, לא, לא זוכר להגיד לך איזה רגע היה גדול שלו בזירה בזמן האחרון. זה שהוא טוב, זה בסדר, כולם טובים. צריך טיפה יותר מזה. הוא צריך דחוף לחשב מסלול מחדש, או שאנחנו מחזירים לו את זה זלינה וגה, שכבר הוכיח את, עצ... הוכיח את עצמו כשילוב ראוי. בין אם זה דבר זה לינה הוכיחה את עצמה כשילוב. כן, זה לינה הוכיחה. זה גם מגיע כל הכבוד לאנדרדה, הוא גם לקח פה חלק בסופו של דבר. איזה מפרגן אתה, יאללה. מה? איזה מפרגן אתה, כל הכבוד. לא, האמת שלא, בכלל לא. אוקיי. אבל פה הפעם כן, אין מה לעשות, מגיע לו. אוקיי, אוקיי. וחבל לי, כן, יהיה לי חבל לראות אותו עכשיו הולך לאיבוד וחוזר לנקודת ההתחלה ב-NXT, כשהוא היה לא מעניין במיוחד. בוא נראה, בוא נראה לאן זה, או שזה הולך להיות כישלון טוטאלי, או שהוא מוצא את עצמו בכיוון חדש בקריירה. בוא נראה באמת. נדבר על עוד שני דברים, לא נדבר, נזכיר, לאשלי ניצח את uh, קרוז באחד הפיודים הכי... תזכיר, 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 תזכיר הכל, תזכיר הכל, יש לנו זמן. <laughs> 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 לאשלי ניצח את קרוז uh, באחד הפיודים הכי פחות רלוונטיים ever, כי uh, לאשלי בעצם עסוק יותר ברטריביושן, ביחד עם ה ביזנס, הכל פה מאוד לא מעניין כבר. Uh, תקחו את כל האנשים, את כל ה- people of color שהחלטתם לשים בפיוד אחד ותפצלו אותם למקומות אחרים, שאחד ילך לאליפות הראשית, שאחד ילך ללא יודע מה, די, זה, זה פשוט מזעזע, זה מצחיק כמה שזה גרוע, כאילו, תעשו משהו אחר טיפה, ת, תפתחו את הראש, אם יש להם צבע, שונה מהצבע הנפוץ ביותר, הם לא צריכים להיות באותו פיוד. אז אני יודע שזה קצת mind blowing, אבל כן. זהו, התאזמתי. אסקה, שמרה על אליפות שלה מול זלינה, חביבת הפוד, וזהו. הוא דיבר על זלינה, לא על אסקה. מה? מה? כן. לא שומע אותך. טוב, ברו, משהו שלא קרה. אולי לא היית צריך לשמוע. קלאס אוף צ'מפיונס נגמר, בואו נעבור למה שאפשר להשלים מהתוכניות השבועיות. בואו נעבור לזה. ברו. רולינס חושף התכתבות בין מרפי לאליה. אני אומר את השם שלו לא נכון. תפסיק, תפסיק, תפסיק כבר, די, חלאס, עלייה, <לא>, <לא>, לא כזה מסובך. התכתבות בין <אליה> מרפי עליה. <לאליה>. אתה מתגעגע לאלייס יותר מדי. <laughs> מה שגורם <laughs> לעוד ריב במשפחת מיסטיריו. עליה <עלה> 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 ומרפי. וואי, רפי, מרפי זה <עלה> רפי. לא, מרפי זה לא רפי, שאולי. מרפי זה רפי, זהו, מעכשיו זה, יש לנו נוצרי, יש לנו קצה, אני לא זורם עם זה, ועכשיו יש לנו רפי. בן, הוא היה באדי והיית קורא לו חבר, אבל לא. רולינס זה רוני. מרפי. רפי, כן, מה עם רפי? עצבני על זה שרולינס חשף את ההתכתבות שלו עם עלייה. תאמין לי, רוני הזה. תן לי לסיים משפט בלי שתיכנס באמצע. אוקיי, לא, בסדר, מה אכפת לך, אין זמן. אנחנו בבידוד, לא ממהרים לשום מקום. כן. מרפי פעם ראשונה נוגע ברולינס, רוצה כבר לתקוף אותו, יתייזבן כבר, תופס אותו בחליפה, לא ראינו את זה קורה. זה נעצר דווקא על ידי דומיניק מיסטריו, שאם אני במקומו, אני נותן להם קודם כל לריב. שוחר נכנס... שלום, שוחר שלום, לא, לא. דומיניק מיסטריו נכנס פה נטו בשביל אה, להפריד בין החברים הקרובים האלה, כי הוא לא רוצה שזה יתפתח <laughs> למקומות לא יפים. נכון. <laughs> נכון? הסיבה, הסיבה האמיתית שזה קרה היא כי הוא פשוט לא רוצה שמרפי יצא עם אחותו. אה, לגיטימי לגמרי. הוא פשוט גזן. דומיניק, חס וחלילה, לכאורה. מרפי מנצח את דומיניק מיסטריו. את לא תביאי לי מישהי, מישהו לא היספני הביתה, את שמעת אותי גברת. <laughs> <laughs> מרפי מנצח את דומיניק מיסטריו ברולאפ, ונתקף על ידי קנדו סטיקס, בידי דומיניק המאוד מאוד מאוד עצבני. אליה, היא זאת שמפרידה דווקא <laughs> בין השניים. תפסיק. <laughs> איך, תזכיר לי איך? עליה. עליה מפרידה בין השניים, מאפשרת למרפי לברוח, ומתעקשת שמרפי הוא לא כמו רולינס. דבר היא ראשון. היא צריכה להתעקש שתקרא לה כמו שצריך. דבר ראשון, מה דעתך על הקרב? בוא נדבר על הקרב. קרב מצוין. דומיניק עצבני עובד כמו דומיניק... רגוע. Yeah, ילד כזה, כן. הוא, הוא גם עובד כעצבני ו, ובא לרצוח. זה עבד לגמרי. מרפי, מיסטריו, אליה. תודה. <laughs> איך הפיל הזה ממשיך? זה... רומאו ויוליה, כמו שחזית, השבוע שעבר, הולך להיות פה רומן. וזה ימשיך טוב בינתיים, אני חייב להגיד שאני אוהב את זה. הילדים ימשיכו לרצות את הרומן בין אוטיס לבין מנדי רוז. הגברים ימשיכו לרצות את הרומן בין אלכסה בליס לבין הפינד. והאגדות שבינינו ימשיכו לרצות את הרומן האסור הזה, בין אליה לבין מרפי. תקשיב, אני נורא... א' א' הוא אסור כי, אתה יודע, כל הסכסוך בין המשפחות. ב. שמע, אחי, בת 19, היא בת 19, אז כאילו, תראה, זה יותר טוב משאר המתעפקים בארגון, אוסטינטיורי, אבל באמת, אינטגרים, לכאורה. אבל כן, כאילו, זה קצת מוזמן. בסדר, זה ידוע שבאנקסטי הם מתעפקים יותר הארטקור. אומרים שמרשים להם לעשות יותר. תשמע, אתה טומטם. יד חופשית יותר. אתה מטומטם גדול, זה לא מצחיק הנושא הזה. אתה יודע, גם, <אח> גם ב בסרטי האנימציה, זאת אומרת, בטמן, The Killing Joke, ברגע שבטמן היה שם והוא יצא עם, עם הבת של גורדון, שהייתה גם בט גרל, היה גם שם סצנת סקס בסרט האנימציה הזה, אויפה, אנשים אויפה, באינטרנט אויפה. הזדעזעו מזה, כי היא הייתה בת 19, אמנם הוא היה בן 40 ומשהו, אבל עדיין, כאילו זה, אויפה, הוא בן 28 או 29 אויפה, מרפי, ולא היה בת 19, היה קצת מוזר. בכל מקרה, אני מאוד אוהב את הפיוד הזה, אני לא יודע איך הוא ימשיך. זאת אומרת, מבחינת אם זה ימשיך טוב, אני יכול להתהפך על זה עוד שבוע. מה דעתך? תקשיב, תקשיב, תקשיב. זה מרגיש כאילו זה אמור להיות מאוס כבר, נכון? נכון. אבל אני לא... כאילו, אני יודע מה הסיבה. <laughs> זה פשוט טוב. זה הולך טוב, זה מתקדם, הם מוצאים כל הזמן חידושים לפיוד הזה, לסכסוך הזה. זה, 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 זה נמשך כביכול מספיק זמן כדי שאנחנו נגיד, וואי, די, למה הם ממש... עדיין מושכים את זה? תגלו אותנו מסורנו כבר ותפסיקו ותחדשו כבר את הפיודים האלה, אבל לא, זה, זה פיוד כזה, סוג של מתחדש. ולא מתחדש כי הוא כל פעם מפסיק ומחזיר עם אותו. בתוך תוכו, הפרטים פה משתנים. פעם אחת זה סובב בין מיסטריו ובין רולינס על הפיוד עם הקרב עין תחת עין. פעם... מכניסים פה את מיסטיריו, את דומיניק מיסטיריו, סליחה, וזה נהיה סביב הדייביוט שלו. עכשיו, אחר כך עשו את זה סביב הכביכול התפרקות של רונינס ומרפי, ועכשיו העבירו את זה בכלל לרומן אסור בין מרפי לבין, לבין, לבין עליה. כאילו, מה הכיוון הבא? הם רוצים הבא? כל הזמן, כן, הם רוצים כל הזמן איך, איך לפתח את הדברים, והכיוון הבא כנראה לפתח באמת את כל, כל מה שהזכרת פה. זאת אומרת, יש פה כמה, כמה סטורי ליינים בתוך הסטורי ליין הגדול. נורא מעניין, ואנחנו נחכה באמת להתפתחויות. אני מחכה, אני... כבר כמה PPPs שהדבר הזה לא, לא על הקארד, אז בוא נראה אם זה יופיע ב-Heading אני מניח שכן. <אם> זהו, בוא נמשיך. בוא נמשיך. רוברטוט חזר, בוא נדבר על זה בקצרה, כי יש לנו עוד שתי תוכניות והימורים. תוכניות... שלוש תוכניות והימורים. אוקיי. רוברטוט חזר, מה דעתך על הקאמבק? יש פה, אני רואה את זה בעין יפה ובעין פחות יפה. תסביר. אני שמח לראות שהוא חזר, ו... לגמרי שמח לראות שהחזירו אותו בעוד איזה במה, כן, במיין איבנט, על אליפות ה-WWE עם דרומייקנט, היה כיף לראות את זה. Mm -hmm. פחות אהבתי את הרעיון שהוא עדיין מצוות לדולף זיגלר. אני מאוד מקווה שזה היה נטו, כי הוא היה, לפני שהוא יצא להפסקה הזאת, עדיין עם דולף זיגלר, והם רוצים לסיים את זה כביכול רשמית ביניהם. אני מאוד מקווה שלפה אנחנו חותרים, ובשבוע הבא כבר אנחנו נראה את הפירוק. וזהו, בגדול. אוקיי מצוין סיכמת בקצרה כמו שאהבתי בוא נמשיך סמקדאון. קווין אורנס מארח את אלכסה בליס הפינד פעם ראשונה מופיע איתה ולא מסתיר את הזוגיות המתפתחת לא פעם ראשונה מופיע הוא כבר הופיע איתה כמה פעמים אבל הפעם הוא לא כזה נאבק בעצמו על כן להתפת.. לראות שהוא איתה במשהו כן להיות איתה במשהו פה כבר נראה שהם ביחד. אני חושב שזה הכי ברור שאפשר כרגע. אלכסה בעצמה מודה שהיא עברה שטיפת מוח ונמחקו ממנה כל השקרים לכאורה. שבוע הבא, הפינד, קו אחד אחד, ראשון בתוכנית שבועית עם קווי נורנס. לאן זה יוביל את, את סטורי לנדס של שני, שני הזדדים פה? זאת אומרת, קווי נורנס יכול להשתנות לגמרי, כמו שקרה להרבה אנשים שהתאפקו מול הפינד, ואלכסה בליס הפינד, מה קורה איתה? איך אנחנו ממשיכים מפה? מה אתה חושב שנראה בשבוע הבא? אין לדעת, באמת אין לדעת. ואני רק שואל את עצמי, מה יוצא לאליסטר בלק מכל הסיפור הזה? די, בבקשה בלק, אני חושב שאבוד בזמן אני חושב שאתה יכול לשכוח ממנו. זה עצוב זה, אני, זה כאילו, כואב לי להסכים איתך, אבל אתה צודק, אני מסכים איתך. כן, אני חושב שנגמר הסיפור. אבל זה כואב לי. לצערי, לפחות בזמן הקרוב, אתה יודע, היו סיפורים. לא, מה, בין אליסטר בלק לבין... לא, אני חושב שנגמר הסיפור של אליסטר בלק עצמו. אני לא יודע כמה הוא הצליח להתרומם מהמצב שהוא נמצא בו עכשיו בקר. אני חושב שאתה אומר הקריירה את uh, WWE שלו עבודה. אני לא יודע אם היא עבודה, כי יש גם uh, דרום מגנטיירים uh, למיניהם שחזרו אחרי 13 שנה וכאלה. <laughs> זאת <זה laughs> אומרת, <laughs> <היתחידו laughs> עוד 13 שנה הכל יכול להיות. אני אומר ש... שהכל יכול לקרות גם עוד שנה, אבל אני אומר ש... כרגע אני לא רואה אותו מגיע לאן שהוא, שציפינו שהוא יגיע כשהתחלנו עם הפודקאסט לפני שנה כמעט. כאילו, אני, כמעט. אני, לא אני לא חושב לא שהוא צריך לקבל איזושהי שיחת טלפון מ... מאדון כאן. קאן. כאן, כן, לגמרי. והלוואי, תשמע, אני לא יודע אם זה יקרה, ואני חושב שזה לא, אבל הלוואי. חושב שב-AW יש הרבה מה לעשות איתו. ב-AW יכולים לעשות, אם הם הצליחו לעשות את הגימיק של כביכול דין אמברוז, שהוא ניסה להעביר בתור ג'ון מוקסלי, אני רק מדמיין איזה גימיק הם יכולים להעביר ב-AW. לפחות את מה שניסו להעביר ב-WWE, או שהצליחו ב-NXT. זה באמת חלום, חלום, חלום רטוב. זה גם אם אליסטר בק יעזור ל-NXT, אני לא אהיה נגד זה כרגע. לא אהיה נגד זה בכלל. תקשיב, כל שינוי איזשהו, לא כל שינוי, כי הם באמת מסוגלים להרוס את זה אפילו עוד יותר, אבל באמת, 80% מהאופציות, שאפשר לעשות איתו, זה רק יעשה לו טוב. לא משנה, כל שינוי ירענן לו את הסטטוס הנוכחי. לגמרי. עכשיו, אלכסה בליס והפינד, הם ביחד עכשיו. איך זה משפיע, נגיד, על הפינד, לא ברור כל כך איך זה משפיע, אולי זה הופך אותו טיפה ליותר אנושי, אולי? זאת אומרת, הוא בחיים לא היה עם משהו. זאת אומרת, הדבר היחיד שהוא היה איתו זה החברים שלו, וכאילו בפייר fire כזה. הפינד עצמו, זה לא וייט עם אלכסה בליס. ما, זה, כן, מה כן. זה עושה לדמות שלו? כאילו, איך זה, איך זה מצייר אותו כרגע? עכשיו אכפת לו ממישהו. כן, אפשר זה? להגיד, הוא נהיה קצת יותר אנושי. זה, זה נקודת תורפה, או שברגע אני שצריך... מחזיר אותך, אותה, אני מחזיר אותך, אני מאמין, תשמע, בסופו של דבר, במקרים האלה, הם מציגים את זה כנקודת תורפה, אין מה לעשות. אני מחזיר אותך לפיוט שלו עם ברון סטרומן, כביכול ב, בהילטרן של ברון סטרומן, שהוא אה, אה, התחיל לפגוע כבר אה, באלכסה בליס. מי שיצא לעזור לאלכסה בליס, היה לא אחר מאשר הפינד. נכון. אשכרה. אז כן, יכול מאוד להיות שמציגים את זה בתור נקודת תורפה שלו. עכשיו אנחנו מדברים על זה, שבוע הבא יפרידו ביניהם בדראפט, בלי שום הסבר, וימשיכו בחייהם. ככה אני רואה את זה. מאוד יכול להיות. אבל אני מקווה שלא. לא, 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 אני מאמין שהם מאוד מבסוטים על הכיוון שהם הולכים איתו. אני יודע שבאינטרנט עפים על זה, אני עף על זה. אה... אולי רפי פחות עף על זה, אבל בסדר. <laughs> בהצלחה שיהיה לרפי <laughs> עם עלייה. <laughs> אל תדאג, אני בטוח שהוא בסדר. אה, אוקיי, NXT, בוא נעבור ל-NXT. <laughs> בוא נעבור ל-NXT. די דל באירועים ששווה לדבר עליהם. זאת אומרת, היה אחד ל-NXT, היה אחד לתוכנית, לא הרבה דברים שאנחנו יכולים להרחיב עליהם בפודקאסט. זה קורה לפעמים, אל תעלבו, מעריצי NXT. תשמע, שוטי בלקארט, בקרב עם דקות הקאי, דווקא נפילה עם הראש. נפילה זה לא מילה, מה שהיה שם. זאת הייתה התרסקות. היא את עצמה על הראש, לאייפרון. תשמע, הייתי בשוק. זאת הייתה התרסקות שאני לא יודע איך היא שרדה אותה. אלוהים שמו. כאילו, מי שלא... אלוהים לגמרי שמה. מי שהיא צריכה ללכת לכנסייה ביום ראשון, הדבר הזה. איזה ספוט שהיא ניסתה להטיח את דקות הקאי על האייפרון. אני לא זוכר את שם התרגיל, מתנצל, ומה שקרה שם זה שפשוט הראש שלה התרסק על האייפון כמעט. זה היה הזוי. כאילו, אני לא יודע איך לא עצרו את הקרב ברגע הספציפי הזה, ואמרו, טוב, טוב, יאללה, בואו נעשה שנייה בדיקה שהכל בסדר. פשוט המשיכו כרגיל, היא משוגעת. שוטסי בלקארט טיפוסית. לגמרי. אתה רואה, אתה מקבל את צ'אנס על אליפות בקרוב מתישהו? כן, חד משמעית. אני לגמרי רואה את שוטסי בלקארט עם האליפות. הלוואי. אם לא הבאה בתור, אז yeah. תראה, בדרך כלל זה נוסחה פשוטה, כן? זה פעם מיל, פעם פייס, פעם מיל, פעם פייס. קודם כל זה יש פייס, סתם לצורך העניין, עכשיו זה פייס, האלופה היא פייסית. אז לצורך העניין, או שהיא תעשה אילטרן ותפסיד את האליפות לפייסית, או שאילית אחרת תיקח את האליפות, וככה יהיו מסירות עד שהאליפות תגיע גם לשוצי. קיבלתי. דקסטר לומיס. חזר, אין הרבה למה לדבר עליו, סתם כיף להזכיר. קפרה דקסטר. אה, אחלה, אחלה דקסטר, באמת. הדמורד שלו התחילה כבר לתפוס תאוצה, לפני שהוא נפצע, עכשיו שהוא חזר, זה, אני מניח שזה יחזור. אה, טוב לראות. אני רוצה לשבת איתו לקפה, אפשר? אפשר, אני אסדר לך. וואי, לך. על כוס בירה יהיה, יהיה נחמד. <laughs> <laughs> גרגל. זה או? בן אדם שיש לנו הרבה מה לדבר איתו. כן, הוא מדבר המון גם. ג'וני גרגנו וקנדיס לריי, לא, אני אמרתי, זה בן אדם שאפשר הרבה לדבר איתו, לא שהוא ידבר איתנו, ג'וני גרגנו וקנדיס לריי מנצחים את דמיאן פריסט ואי אושי ראי, מה שכמובן רומז על כך שבתייק אובר הם הולכים להפסיד, נכון? תשמע, זה כבר לא נכון בהכרח. ויותר מזה, אני גם אגיד לך למה יש צ'אנס לא קטן שזה כן יקרה בסוף. שהם ינצחו או יפסידו? שהם ינצחו. אוקיי. Okay. בסוף, בסוף הקרב, שאלו ב... בסוף הקרב, אם יכול להיות שאנחנו מסתכלים על הפאוור power couple הבא, על זוג שיהיו האלופים גם באותו הזמן. הראשון ב nxt ואני שואל את עצמי, מי יותר מתאים למעמד הזה מאשר שניהם? ואני שואל אותך ברצינות. מה, הנטר וסטפן ימקמן. האמת, האמת, האמת שהייתי שמח לראות את זה, אבל זה לא יקרה. כן, כן, אני מסכים שזה יכול להיות מאוד מאוד טוב, אני לא יודע אם זה יקרה. עכשיו תראה, אם הכיוון, זהו, אם הכיוון באמת הם רוצים להכניס קטגוריה כזאת, לספרי ההיסטוריה בוא נקרא לזה פאוור קאפל, כמו שהם רצו שיהיה לונגסט טריינינג נקסטי צ'מפיון, ואיך הם קראו לזה בזמנו, לא יודע, אנדיספיודי צ'מפיון, איך הם קראו לקיט לי כשהוא זכה בשתי האליפויות? תראו משהו, לא יודע. אם הם רוצים להוסיף עוד תואר לספר ההיסטוריה, כביכול לספר התארים, אז אני מאמין שהם הראויים, המועמדים הראויים. אני רוצה שאחד מהם ייקח. אחד, מה, אחד מהזוג הנשוי השמח, אחד מהם ייקח את האליפות ויעשה את המוות לשני. זאת אומרת, יחגוג יותר מדי, ישמח יותר מדי, יהפוך את הכל ואז הם התגרשו? מה זה? התגרשו בקייפל, כן, זה יכול להיות ממש מגניב. כאילו מבחינת סטורי ליין אני הייתי עף על זה. ואני רוצה לראות את, ה, את הצד השני יורד לרביט הול כזה, ומתחיל להיות הרבה יותר, אתה יודע, בבאסה ודיכאון, כאילו לשחק גירושים, זה מה שאני רוצה שיקרה. ואיך אתה מכניס את בובילה שלי לתמונה? פשוט מופיע במיטה עם הלא אלוף, גם אם זה גרגנו, אגב, אין בעיה. כן. טוב, הימורים לטייק אובר. ולבטין דרים נגד קושידה, כי למה לא? מי מנצח? ולבטין דרים. דווקא כי אני שונא אותו, אני אגיד שקושידה. אוקיי. לא יודע כמה... לא, אני נטו, אני פה בשביל הפרובוקציות הפעם. אני גם חושב שקושידה. קנדיס לריי נגד יושי ראי, אליפות הנשים. Mm, שאלה קשה, אבל אני אלך על יושי ראי. אני הולך על קנדיס לריי, כי אני חושב שבתיאוריה שתיארתי, קנדיס לריי לוקחת וגרגנו מפסיד. עושה, כן, את עושה את המוות לגרגנו ולא ההפך. זה הסקוט נגד סנטוס אסקובר. אליפות הקרוזר ווייט. מאמין שאסקובר. מאמין שאסקובר גם כן. ג'וני גרגנו נגד דמיאן פריסט, אליפות בין יבשתית. דמיאן פריסט. דמיין פריסט גם אני, קייל אוריילי נגד פין בלור, אליפות NXT. פין בלור. פין בלור, טייק אובר די בנאלי, אבל אני מניח שהקרבות יהיו טובים ואנחנו נשכח ממנו בנאלי. שמע, טייק אובר זה טייק אובר זה טייק אובר, בין אם זה נראה לך פחות מעניין, יותר מעניין, הולך להיות מעניין. אמרת יפה. דיינמייט, לכל מאזיני הדיינמייט למיניהם. קודי, ממשיך בקאמבק הגדול שלו ומזכיר לכולם כמה הוא טוב על המיקרופון. מה חשבת על הפרומו הזה? מה חשבתי על הפרומו הזה? זה החזיר אותי לימים ש... אני לא זוכר בדיוק מה זה היה הפרומו אז, שקרה... שכולם קראו לו באינטרנט וגם אנחנו, שהוא עשה בית ספר לכל, ה... לכל הפרומואים אי פעם באבקות. הפעם הוא עשה בית ספר לאיך להחזיר תשובה בחיוב על אתגר, על אליפות. זה היה פשוט, וואו, זה ספיצ'לס. בחיי. מדהים, באמת. אין לי, אין לי איך אה, להעביר את ה... זה, זה, זה כאילו התחיל בהכי סתמי בעולם, ופתאום זה התפתח לכיוון מעניין, שהוא אומר לא, ואז כמובן נמצא מהזירה, חוזר מהזירה, והתפרצות ברוטלית של כל האדרנלין וכל הכריזמה שיש בבן אדם, שהוביל <חסרה> כבר... זה, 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 זה כבר הוביל <laughs> למצב שלבודי לי לא היה מה לעשות, חוץ מלהיכנס ולהתחיל שם... אה, ברול מטורף, הברול היה ממש טוב, אגב, אני בדרך כלל אוהב את הברולים האלה. זה העביר, כל התשוקה שהייתה בפרומו, הכניסה פשן גם לברודי לי. הוא נדלק מזה, אתה אומר. הוא אומר, פאק איט, עכשיו אני הולך לריב איתו. זה היה כאילו, הם הלכו להתמזמז מרוב ה... האינטראקט, החום שהיה שם. בדיוק, זה היה בלבוש של שנאה. אז כאילו במקום ששניהם יצטרפתו uh, לנו מול העיניים, כאילו יעזרו את כל מה שהם עושים ופשוט uh, יתחבקו אחד עם השני עכשיו, פשוט רצו אחד לשני, יעצרו את כל מה שהם עושים ורצו להתעמת אחד בשני. זה, זה היה ענק, זה, זה כאילו היה ההפך הגמור מ, מאהבה מנצחת. זה, זו שנאה מנצחת מה שיש לנו שם. לגמרי, ממש ככה, זה היה איך לברול, כל, כל הגורמים, גם ברנדי, גם אנאג'יי, אפילו נוליון ארוז. באותו השני. רגע, באותו רגע זה פשוט הם חיו בשביל להתקוטט. כן, ממש ככה, ממש ככה. קודי, אתה חושב שהוא השיג את הגאולה שלו, אחרי רפיד הזה, או שהוא הולך לחיצ'וק? חד משמעית לא, חד משמעית לא. זה יהיה עצוב. לא, ממש לא מסכים איתך, זה לא יהיה עצוב, אני חושב שהוא מיצה את עצמו במתקר, והגיע הזמן כבר לקחת אותו למקומות חדשים. איזה מקומות? אליפות הראשית? בהחלט. הוא לא יכול. יפה, ועכשיו אנחנו נתחיל לעבוד עם הכישורים המטורפים של A.W, על איך הוא כן יוכל. בטוח, הוא יתאבק. זה הולך להיות קרב עם סטיפולציה, שאם קודי רודס מנצח אז הוא יכול לחזור להתאבק על האליפות, ו... הולך להיות מעניין. האמת, הייתי רוצה לראות קרב בין מוקסלי לבין קודי. מה, מה, מה? הייתי רוצה לראות קרב, האמת, בין מוקסלי לקודי. יכול להיות טוב. יכול להיות ממש טוב. Uh, למרות שיש לי מאצ'אפים יותר מעניינים לקודי. יש uh, הרבה uh, מאצ'אפים מעניינים שיכולים להיות, במיוחד במיניבנט. Uh, uh, שהוא ינצח הפעם, הרבה דברים. Um, זה לגמרי אני מאמין שהולך לקרות, ויותר מזה, יש סיכוי גם לא קטן שזה יהיה הקרב שיחזיר לו את הגישה לאליפות הראשית. מעניין. בוא נראה באמת. סגירת מעגל יפה דווקא. כן, אני מסכים. הבקס, עם סופר קיק לטוני שבוני, אחרי ששבוע שעבר הם גרסקו לו את הפלאפון, הם פתאום טוני שבוני. זה נכון. יש לי תסלמות לאט-לאטי מה שקורה שם. מה אתה חושב ש... למה זה לא הילטון עד הסוף? לא ברור למה זה לא אילטרן עד הסוף, זה כאילו הם מחכים לקני אומגה, לא, קני <קן> אומגה גם כביכול לא עשה עדיין את האילטרן עד הסוף. נכון, הם אני כאילו לא הם יודע, אני לא ה... יודע לאיזה כיוון הם חותרים, אני באמת לא יודע לאן, לאן, לאן האליט חותרים כרגע. אבל אני אוהב את הבנייה הזאת, האיטית, המתודית, שלאט לאט... בדרך כלל כן, זה, זה נהיה טוב בסוף. כן, לגמרי. בוא נמשיך לעוד משהו שנבנה לאט לאט וכנראה יהיה ממש טוב, MJF וג'ריקו. כבר כמה שבועות, מתפתח שם רומאי. זה לגמרי הסיפור הכי חם היום. ושוב, אז כן, אז הדקות שלהם בטלוויזיה, הן כאילו מהטובות בתוכנית. כשנותנים להם את הדקות להיות ביחד, זה וואו. תמיד זה וואו, ואתה מרגיש תמיד שיש שם מפגש מוחות היסטרי, כאילו של שני אנשים שיודעים מה הם עושים. פה בעצם נתבטא בכך ש אף בא עם מתנות לכל חברי ה-Nar circle. שכח את זה מגווארה. ג'ריקו ומקסואל, ככה פלרטטים. על ההצטרפות של MJF ל-Inner circle, ואתה יודע, פשוט פרומו מדהים, מה שאפשר לצפות משניהם ביחד, הכל היה פשוט... אני פול. חייב לציין את הרגע הזה של ה... שסמי עוצר אותו, זה, זה כאילו היה, זה בין הרגעים היפים של קריס ג'ריקו, בדוק גם קלטת את זה לרגע ואהבת על זה, זה העלה לך חיוך. הקטע שסמי, זה, אה, שסמי, זה. שסמי גברה שואל את MJF, חכה, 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 מה אתה עושה פה? וג'ריקו עוצר אותו, עזוב, רגע, מה אתה עושה פה? זה הדת עם הקטנים האלה, שהופכים את הדברים האלה. כן, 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 לגמרי, וחייב להדגיש אותם, כי זה באמת מה שעושה את הדמות כל כך טובה. מדהים. וכאילו, הכל שם מרגיש נורא נונשלנטי, אבל אתה יודע שיש שם הרבה מתח, וזה כזה, זה אמנות, כאילו, איך שם עושים את זה. אני חשבתי על כמה כיוונים, זה תעזור לי לנסות להבין מה קורה. דבר ראשון, MJF שכח להביא לסמי את המתנה, כי הוא רוצה כאילו לקחת את הסלוט של סמי באינר סרקל. נכון. שניהם צעירים, שניהם כאילו חניכים של ג'ריקו כזה, בדרך כזו או אחרת, באופן רוחני אפילו, uh, אז זה אחד. האם הוא ינסה לקחת את המקום של סמי, או האם הוא סתם ינסה להיכנס לאינר סרקל ולהשתלט עליהם מבפנים? כי אנחנו יודעים שהוא לא ייכנס לאינר סרקל כדי להיות עוד אחד מהגונס של ג'ריקו, לא. אם הוא נכנס לאינר סרקל זה עם אינטרס מאוד מאוד ברור. לעשות משהו שם אם זה לקח את הטיינר סרקל לעצמו אם זה להשתלט עליהם מבפנים אם זה להוציא את ג'ריקו להוריד את ג'ריקו מהמלוכה מה אתה חושב שקורה שם כאילו יכולים כל, כל כך הרבה דברים עם החומר האנושי שיש בפיוד הזה זה יכול להיות אחד הדברים לא בפיוד בהתרחשות הזאת זה יכול להיות אחד הדברים הכי גדולים שקורים כרגע ברסלינג מה אתה חושב שקורה שם. לדעתי, כמעט כל מה שאמרת, אם לא הכל, לגמרי אופציונלי ויכול לקרות בסופו של דבר. Uh, המצב שהוא רוצה להיכנס על תקן סמי גברה, גם מאוד סביר ומאוד הגיוני ומאוד מסתדר לי. ורק מהרגע הזה ספציפית של, ה... של השבוע האחרון, קודם כל א', כן, כמו שהוא שכח את הג'קט, uh, זה די סימן משהו, די רימז על זה. נכון. Uh, ומעבר לזה גם, ויש איזושהי מתיחות בין השניים, מרגישים את זה גם. בסופו של דבר מכולם, סמי גווארה הוא זה שמתחיל לשאול את השאלות, מה אתה עושה פה, מה אתה רוצה, קיצור, מה נפלת עלינו, תשחרר <laughs> כן, נכון. גבר, ת, תמשיך הלאה. והוא זה שאומר בסוף הסגמנט איזה לוזר, וג'ריקו בסוף מתקן, אותו, אתה יודע מה, אולי הוא לא כזה לוזר. בדיוק, בדיוק. אז, זה, זה מרגיש כאילו, יש פה צד ברור uh, של uh, סמי גווארה לגבי, עמדה ברורה של uh, גווארה לגבי MJF, וכנראה שזה הדדי, או לפחות uh, נטו בשביל המטרה, זה הדדי גם מבחינת MJF. יכול להיות שאין לו בעיה בתכלס עם uh, גווארה, אבל זה נטו כי הוא תופס לו את התקן שהוא נלחם איתו עליו. יכול להיות. Uh, וזה מה שזה משדר לי כרגע, ויש uh, סיכוי לא קטן שזה באמת הכיוון. אני אעף על זה. תראה, אם אתה שואל אותי, אם אתה שואל אותי את מי מכל ה-Inner circle הייתי שולח עכשיו לקריירת סולו, זה לגמרי סמי גווארה. כי יש לנו את אוטיס ו... אורטיז וסנטנה, ש... אורטיז, לא אוטיס. כן, כן, תיקנתי. סנטנה ואורטיז שהם טקטים, כביכול זה לא באמת קריירה סולו, ולא יודע, מרגיש לי שמקומם זה באמת ב-Inner circle. כמובן שיש לנו את ג'יי קייגר, שהוא כביכול ליד ימינו הוורד לו של uh, כריס ג'ריקו. והטקטים פרטנר. <אכל> והטקטים, בדיוק, והטקטים פרטנר שלו כרגע. אז, אז מן הראוי לדעתי שזה באמת יהיה סמי גווארה שיעזוב אותם לקריירה צודו. אני <אז> לגמרי רואה את <אז> סמי גווארה יוצא לרדמפשן ארק, שבאמת הרדי זה המנהיג שלו, והוא עושה הילט, פייסטרן. שים לב, שים לב, אני אציע פה רעיון מופרך. סמי גווארה באמת עוזב את האינר סרקל, כי הם מדיחים אותו, מה שמוביל לפייסטרן שלו, בסופו של דבר, הוא ייעלם לתקופה. האינר סרקל בינתיים מתחזקים, נהיה הכל טוב ויפה, אפילו אולי קריס ג'ריקו וג'ייק הגר זוכים באליפות הזוגות, ומי יהיה שם לקחת את האליפות הזוגות הזאת מהם? בום, גווארה, לא, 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 גווארה ומת הרדי. תשמע, זה יכול להיות גדול. זה יכול להיות גדול. אני לא יודע... אני הייתי עני... תדע לך שסמי גווארה, ברוב הקריירה שלו היה פייס. מה שקרה ב-AW, הוא הגיע, וג'ריק אומר, בוא'נה, הוא נראה כמו שמוק, הוא לא יכול להיות פייס פה. וזה נכון, הוא באמת נראה כמו שמוק. הוא לגמרי נראה שמוק. אבל הוא אחד הגברים, באמת, אחלה בחור. פה השם, גווארה. אז כן, זה באמת אה, אחלה התפתחות. אני, מח... אתה יודע, גם אם זה ימשיך להיות ככה חצי שנה עכשיו, כאילו בפורמט הנוכחי, אני, מה זה אף על זה, כאילו שיעשו את זה, שכל שבוע יקחו חצי שעה, ג'ריקו ומג'ייאלפ, לעשות סקצ'ים כאלה. אין לי בעיה. לא חמש דקות, חצי שעה, תיקחו בכיף. אה, זהו, מה שאתה רוצה להוסיף, שאולי, על האבקות. כן, האבקות זה מזויף. תודה רבה. אין על מה. <laughs> יש לי זמן גם, אני בבידוד, <laughs> אני יכול לדבר על זה <laughs> קצת לפרט. זהו, זה היה השבוע שהיה. Uh, אנחנו אולי, אולי, לא מבטיחים כלום, לא הבטחנו, לא הבטחנו. נעשה אולי פרק באמצע השבוע על טייק אובר וכו' וכו' ועוד דברים, אולי הפתעה נוספת. Uh, חוץ מזה, זה הכל. אנחנו זמינים בפייסבוק uh, למעקב, שתוכלו לראות מתי הפרקים יוצאים. ספוטיפיי, אפל מיוזיק, גוגל פודקאסט. פודקאסט אדיק, דפדפן, יוטיוב, איפה שאתם לא רוצים, אנחנו שם, רק תלחצו פליי ותאזינו. אם זה לא מספיק, אתם יכולים ללחוץ גם שייר. אפשר גם ללחוץ, אפשר, זהו, אפשר ללחוץ גם נגן, אם אתם רוצים. אפשר <laughs> <laughs> ללחוץ גם שייר ולשתף עם כל החברים שלכם שצופים ברסלינג. או ללחוץ על שיתוף, גם אופציונלי לגמרי. <laughs> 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 נכון, זה נכון. באפל, נא לדרג, או לעשות רייט. <laughs> בתפוח, <laughs> אפשר לדרג באפל ולעשות uh, דירוג בתפוח, מה, ש, מה שאתם מעדיפים חברים. <laughs> uh, כן, אז לדרג באפל זה עוזר לנו מאוד מאוד, איפה שאפשר לעשות לייקים, תעשו לייקים, uh, זהו. תודה רבה לפרפלפלנט דוט קום, אה מוזיקה. <laughs> תודה רבה לשולי גרטנשטיין. אה לא דבר. <laughs> אני הייתי, ספיר אברהמי, ואנחנו ניפגש שוב uh, בשבוע הבא, שאולי. מסר לאומה. כל מי שאומר לכם תחיו את החיים הם קצרים מדי, פשוט לא ישב בבידוד. <laughs> <laughs> כן.